היי, ואיזה כיף שהצטרפתם אליי לעוד ולוג. אני ממש אוהבת את הלוק שיצרתי היום. לוק פשוט אבל חמוד, לא יודעת. אהבתם, לא אהבתם, שותפו אותי. תזכרו, אני לא סטייליסטית ואני גם לא מתיימרת להיות. כן, בקיצור, הבנתם, אוקיי. אז השעה עכשיו, איזה מאמי, 8:39, והכי צפוי בעולם, תנחשו לאן אני הולכת. אני אתן לכם 3 שניות לנחש בתגובות. 3, 2, 1. צדקתם, או שאולי לא, לא יודעת. לתל אביב, אני הולכת לפגוש מישהי מאוד מיוחדת שחיכיתי לפגוש אותה כל כך הרבה זמן. כן, כבר פגשתי אותה כמה פעמים בעבר. אני מדברת איתכם על כל כך הרבה זמן שעבר מאז. אני לא אגלה לכם מי זאת, אני רוצה שזה יהיה הפתעה, כי יש לי הרגשה שהרבה מכם מכירים אותה. אז אני אתן לכם רמזים. היא גרה בארצות הברית בלוס אנג'לס, היא יוטיוברית והיא חברה מאוד טובה שלי. כל הזמן הזה מן הסתם שמר על קשר, אבל לפגוש אותה זה הרבה יותר טוב מטלפון. אני לא צריכה להסביר. איך אתם יותר אוהבים להיות עם חברים שלכם? פנים מול פנים או בפלאפון? אני אוהבת לפגוש את הבן אדם במציאות. זה נראה לי שרוב האנשים. את לא מיוחדת, מיכל. כן. מה רציתי לומר? שכחתי. וואי, יש לי זיכרון קצר לאחרונה. כן, אוקיי. אז אחרי כל כך הרבה זמן, היא סוף סוף באה לישראל. כאילו, אני לא חושבת שרואים דרך המצלמה כמה שהלב שלי כזה... אז מוזמנים לנחש בתגובות מי זאת. יאללה! ושימי! שימי, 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 סוואללה. רוצה לעשות איתי שימי? מה זה שימי? נו, אתה לא צופה בוולוגים? אני כן, אבל אני מדלג. תפסתי אותך על חם. הוא לא באמת צופה בוולוגים, הוא מדלג על הקטעים שלו. להפך. בדרך כלל אני מדלג על הקטעים שלי. צפית בוולוג שאמרתי שאני אוהבת אותך? כל וולוג? לא נכון, זה שקר. לא בכל וולוג, אבל כל יום שאנחנו קמים בבוקר, אני אוהבת אותך, תודה רבה שאתה בחיים שלי. גם אתם תגידו את זה להורים שלכם, לאחים שלכם, לכלב שלכם, לדג שלכם, לחתול שלכם, למה שיש לכם. למי שיש לכם. לא. אבל זה עוד הממיד, הנה, תראו, זה לא ישר סימן. לא מאמין. לא ישר סימן, עוד הממיד. לא, באמת. לא, הנה. בטח שיש פה. לא, אין. עמיד, בבקשה, תודה רבה. בושם. לא, אני שמתי על עצמי כבר, תודה. אתה רוצה עם הבושם שלך? מה? אני שמתי כבר בושם. אוקיי, תלמד, זה שימי. שמי, אני פשוט עובד עם אנשים במקום סגור, אני לא יכול להיות... אני לא יכול להריח יותר מדי. לא, זה הדין, לא מריחים את זה יותר מדי. אתה מריח אותי ממש? בטח. אופסי. מה חשבת? כשאני מגזימה עם השימי. לא יודעת, אני לא מריחה. אוקיי, אני כן. ממש נגנית על פסנתר אני יכולה להיות. כאילו אמור להיות רשום כאן פשוט, אבל ירדו אותיות, אז שט לנגן על הדרך. חובה לעטות מסכה ברכבות ובתחנות. כמובן. טוב, אז אני עכשיו בנתניה, היא אמורה להגיע כל רגע ולאסוף אותי, ואז ביחד ניסע לתל אביב. אומייגאד! נראה לי זאתי. אומייגאד! כן! יואו! אומייגאד! אמא, זיהיתי אותך מרחוק! לא, בטח לפי זה שאני תיירת, שלא יכולתי להיכנס לו ואני כזה הריברס. יואו, אומייגאד! רגע, אני חושב שלא נאחר להם, תגידי לי שיש לך ווייז. כן. אוקיי, פליז. Don't worry. כי אני לא יודעת לאן לנסוע כרגע. בוא נראה אם הצלחתם לנחש, ככה לזהות כבר לפי הכל. טאטארם! היי גאי! יש לי את השבוע מהווידאו הקודם, זליתי אליה אותו סצנה ככה באוטו. נכון, אני אשים לכם את הוולוג הקודם שפגשתי אותה. ממש. זה נראה לי היה הפעם הראשונה. כן. אומייגאד. ועכשיו אחרי שנתיים המפגש החוזר. כן. שנתיים. יואו. ושלא נודה לקורונה שלא הביאנו עד הלום, כי כאילו בואי. בגלל הקורונה היא התעכבה, היא הייתה צריכה לפגוש אותנו שוב. אבל לא נורא. הננו כאן, העיקר. אני פשוט ככה משתדלת, אתם יודעים, להסתכל על הכביש. כן.
אז היו חכמים בכביש. לגמרי. איך זה לחזור לישראל? האמת שכמו שבטח את יודעת ספציפית, הם לא, אבל האמת שאני חזרתי לפה אחרי שנתיים וזיו חזר לפה אחרי 11 שנים. לצערנו לא מה שציפינו כרגע, והאמת שנורא רציתי לחזור, אתם יודעים, על מנת לשקול אופציה של חזרה. מה? אבל... את לא אמרת לי את זה? נכון, אבל עם כל מה שקרה זה כבר ירד מהאופציה. אז בגלל זה, כי קרה לנו כל כך הרבה דברים. וואי, קראו להם דברים מטורפים כאן, ואמרתי לה, תקשיבי, לא ידעתם שזה יקרה, כאילו, יש דברים שאנחנו לא יכולים לשלוט בהם, ופעם הבאה שתבואי לישראל, יהיה טוב. ורואה אומרת לי, אולי תאריך בעוד שבוע, בנות לעבור החיים, אנחנו כבר פה חודש. יואו. אז כן. והם חוזרים שבוע הבא. איזה באסה. אנחנו עכשיו נוסעות לפגוש את רויה ואלרום, ונעשה כזה דייט. כל דבר ש... אני איפה יוצא לך? יואי, אני לא יודעת. תקשיבי, את הדבקת אותי כל דבר, היא מוסיפה בסוף כזה אז' אז זה כזה סטורי נאז'. אבל אני רוצה להגיד לכם, באמת, האחיינית שלי זה פשוט הזוי, יחזור מצפה, הדבר הראשון שעושה זה לצפות במיכל. באמת? לא אמרת לי את זה. בא הראשון. וואלה. היא באה אלינו כדי לראות טלוויזיה, ואני כזה, מה את עושה? וכזה, לא, אני אצפה במיכל, היא עלתה היום. אבל שפו ענק, על זה שאת עדיין מצליחה לעלות כל כך הרבה תוכן, אז אם לא נרשמתם עדיין, מה אתם עושים? מה נשמע? מה זה? גרל. אין, לא ראיתי מבחורה שמשקיעה ככה, אז כאילו, היא אלופה. אני אשים לכם קישור לערוץ שלה, למרות שאני די בטוחה שאתם כבר מכירים. לירז רוקסי, חברים. הגענו! סוף סוף! וואי, איך יפה פה בנמל! אומייגאד! שלום! שימו לב, כולם כאן בגלל שיבלו. תראו איזה כלב חמוד! יו, איך כולם מתלהבים ממנו, כל מי שעובר בנמל ישר מצלם את הכלב המתוק הזה. שלום! הלו, הלו! הלו, שלום גם לרויה! לכוכב! כן, צ'יפ צ'יפ! תראו איזה לשון חמודה יש לו! הוא כזה קטני! מיניאטורי, מיניאטורי! כן! אז אנחנו עכשיו... כמו הבייביסיטרית שלו. כן, רויה הבייביסיטר שלו! אז עכשיו אנחנו נוחה לנו. התגעגעתי אליי. גם אני? לא ראיתי אותך הרבה זמן. וואו, ועכשיו נעשה דייט. נכון. ויאללה, בוא נוחה. פור דייט. אני רעבה. איזה כיף לי שמישהו משתלט לי ככה. את יכולה להיות הצלמת שלי בבלוג, אני... יאללה, אני ממש אוהבת לצלם. היי, זאת מיכל מעריכה, ושכחתי להסביר לכם בבלוג למה לירז אמרה איזה כיף לי שמישהו משתלט לי על הבלוג. לי וללירז הייתה את אותה מצלמה, אז בטעות התבלבלתי ו... צילמתי עם המצלמה שלה במקום לצלם עם המצלמה שלי, ולא הבנתי את זה כשצילמתי. הקטע המצחיק שלי רז הייתה בטוחה שאני יודעת שזה המצלמה שלה. אני לא ידעתי, כאילו. עד שקלטתי את זה, האוכל כבר הגיע. בוא נמשיך בוולוג. נעשה כזה וילה של בנות. לא מבינה כמה וילות עכשיו, יש של הדברים האלה. באמת? מטורף. יאללה, בוא נאכל, מה בא לי? תראו איך צ'יפ צ'יפ שותה. וואו, וואו, וואו. יו, איזה יפה זה. תודה רבה, תודה, אין עליך. טוב, אני הזמנתי בצי עין. קפה הקר הזה נראה מושמוש. כולם מצלמים, רויה מצלמת, לירז מצלמת, אלרו מצלם. מאחורי הקלעים של הבלוג של רויה ושל לירז. ומאחורי הסטורי של אלרום. קיצר, הזמנו ארוחה זוגית, אני עם לירז ורויה עם אלרום. תקשיבו, אין סיכוי שנסיים את כל זה. ממש לא. נכון? אין סיכוי. בתיאבון מתוקי, לחיים! צ'ירס! לחיי של לירז, תחזור לישראל לנצח! טעים. תעשה לי ילד! בא לי אותך. זהו, אני לוקחת אותך. לא, למה הוא בורח ממני? בוא, בוא, אני לוקחת אותך הביתה. בוא. אתה שלי. לא, עזבי אותי. לא, שלי. טוב, הגענו לדיזינגוף סנטר. נעשה כזה טיול, נכיר לה קצת את המקום, כי וואלה, היא לא מכירה. פעם ראשונה פה. באמת? די. נסתובב עם צ'ופי הקטן והחמודי. איפה פיל? מה פיל? אני אוהבת פילים. באמת? היא יכולה לצאת מהפסולת של הפיל. איפה פיל? אומייגאד, יש כאן פיל!
אני יכולה להתגלש מהאחוריים שלו. אומייגאד, די! אני באלם, אלרום אשכרה צדק, תראו את הפיל הענק הזה. איפה, בתחת שלו? אומייגאד, מגלית שם בתחת שלו. אה, זה כאילו מחרבן אותנו. בא לי שהפיל יחרבן אותי. יאללה, אנחנו הולכים עכשיו שהפיל יחרבן אותנו. תראו מה אנחנו עושים בגיל שלנו. אימא, לך שלוח כאן ברמות על. אימא, לא רואה כלום. אני לא חושבת שזה בגודל שלי. אומי, אימא, מוכן? יאללה. שלוש, ארבע, אומי, אימא, ו... ממש חסך ילדות. וואי, תקרתי לבנתי עכשיו. חזרתי לרגעים שהייתי ילדה. אוי, זה היה כיף. איזה יפה זה מלמעלה. מה רע מהוותת שלו? וואו, אתה גבוה. אומייגאד. איזה יפה פה. וואי, אני לא הייתי בסנטר משהו כמו שנים. קניות. צ'יפ הולך לקנות כמה בגדים. ביי. יורדת במדרגות. תראו איזה כלב גדול וחמוד. תראו איך הוא עולה במדרגות. אופ, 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 אופ. יפה. מה אתה רוצה לשתות? חמוד. יואו, קטני. הלשון שלו. קטני. איך אהב הבלוג שלך היום? באמת שכן. נסיך. היי. אפשר בבקשה ריפלי? כמה זה? תודה. בטעם תות. רוצה לשתות? הופה, כן. אין, מיכל, אני צריכה איתה יום אחד. אני פשוט מהבוקר על הערך וללמוד מה עושים. תראו אותי, אני נראה כמו ברני. מה? ברני חתיך. ברני היה דנוזר. נו, הוא חתיך ברמות. ברני היה מת להיראות כמוך. זה ימות שם לא, אבל המחוות האלה, חשבתי שזה בלי סביב. מה? שזהו. לא, בארץ לא. צ'יפ ישן. לילה טוב חיים שלי. צ'יפ! את תנסה לי? אני מציעה לך ניסויים. אומייגאד, הוא אמר כן! I do! חיים שלי היה מושלם! ביי! ביי! נשמה! לא, הוא עוזב אותי! ביי, חיים שלי, ביי, היה כיף לראות אותה. נסיעה טובה! תודה! יאללה, חוזרים הביתה! חברים, אני נוטשת עכשיו את לירז. היה לי מושלם ובאתי. היה מושלם, היה לי ממש כיף וממש עצוב לי שהיא כרגע הולכת, ובכלל שגם אלרום ורויה הלכו. אני ממש אוהבת להיות פה בחופשה בישראל, ו-I love you, ו-I love you, הנה לי, די, אני לא רוצה את זה לי. אבל היא באה אליי לארצות הברית, היא הבטיחה. כן, אומייגאד. יהיה לך מלא ולוגים, אני בטוחה. אני ממש רוצה, אנחנו כבר מדברות על זה מלא זמן. אני אקח אותה לדיסנילנד, יהיה לכם ולוגים של ה... מלוס אנג'לס. אומייגאד, איך בא לי, מלא זמן לא הייתי שם. או באורלנדו, של לוס אנג'לס פחות טוב, שאתה תדעי. כן, הייתי שם גם, כשהייתי ילדה. באורלנדו? כן, ובלוס אנג'לס, כן, כשהייתי ממש קטנה, בת 12. את לא זוכרת. אני חייבת לחזור, ואז נצלם מלא ולוגים. וואו, אימא. אם אני עושה לך טיול, יהיה לך את הטיול הכי שווה ever. אימא, לא. חלום שלי. יותר מהטיול בקניצה. לאן בא לכם לטוס? בארצות הברית. איפה הייתם? איפה הייתם רוצים להיות? ליי, מיאמי. וואי. וולקאם טו מיאמי. היא גרה פעם במיאמי. אולי אני אחזור לשם, אז אין לדעת. ואז אם כן, אז אני אקח אותה גם לקריבים. שם כשהייתי ילדה קטנה. וואי, אני הורסת לך, אני כל הזמן הייתי שם כשהייתי ילדה קטנה. לא, תאמיני לי, בטורקס אנד קייקוס לא היית, אולי היית בבאמאס. נכון, וואי, את יודעת איפה הייתי. כן, כי זה טיול כזה מאוד פופולרי, מיאמי באמאס, אבל וואו, אימא לטורקס אנד קייקוס, אחותי, זה התאום של בורבורה. אימא, איך בא לי חול? בגלל כל הקורונה לא הייתי איזה שנה ומשהו בחול. זה הזמן להוציא את הוויזות. חיים אוקיי, אז אני בבית, והמשפט של היום הוא של... לא, מיכל, אנחנו בפינת הדבר הטוב. אני כבר מבולבלת. לילך שמש. אז הדבר הטוב שקרה לה זה שהיא קיבלה 100 בהכתבה באנגלית. כל הכבוד, אלופה. אז כדי שאני אדע שהגעתם עד לסוף הוולוג, תגיבו לי בתגובות. מראה שעל הקיר. מי הכי יפה בעיר? סתם לא. אז שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביי יוש!